תודה לאוהד, לי כבר היה שווה לבוא לשמוע אותו לפחות, נעשה את השיתוף שלנו. הערב ארוך, אנחנו חצי שעה פיגור בערך, אז אנחנו נסגור את היום כמו שחשבנו בהתחלה. אני מזמין את פרופסור יוג'ין קנדל, שהוא קודם כל פרופסור באוניברסיטה העברית. הוא ראש המועצה הלאומית לכלכלה במשרד ראש הממשלה. יוג'ין, אנא סכם, לפי מה שאתה מבין. ערב טוב. כן, אולי יתרון או חיסרון להיות אחרון, זה א', שאתה עומד בפני בין האנשים לבין ארוחת ערב שלהם, ודבר שני, שרוב הדברים שרצית להגיד כבר נאמרו, והרבה יותר טוב ממה שניסית להגיד אותם, אז אני מאוד מאוד אקצר. מה שרציתי להגיד, שאולי אנחנו קצת שוכחים את היער מרוב העצים, כי כל ההצעות שהובאו פה, אני חושב שהן מאוד חשובות, אבל קודם כל צריך, אני חושב, להגיד שתודה שיש בינינו אנשים משוגעים לדבר. Okay? כי בלי אנשים משוגעים לדבר, דברים לא זזים. Okay? ופה יש את שרגה, שהוא מדביק סדרתי. ואני חושב שהוא הדביק, אני כבר מכיר די הרבה אנשים שהוא הדביק אותם בכל הנושא של חיידק הזה של פינוי בינוי. הנה, יושב פה מורן שאותה הוא הדביק, וינון שאותו הדביק, והם עושים עבודה מצוינת, וגם את אשר הוא הדביק, וגם אותנו הוא הדביק. הוא הדביק אותנו בזה שהנושא הזה, אני חושב שזה העיקר פה בכל העניין הזה. אנחנו מסתכלים על הנושא הזה במסגרת של בעיית הדיור באופן כללי. איך אני עושה את זה? שהבעיה שאנחנו בעצם התעוררנו כולנו, שבכל העולם מחירי הדיור צנחו, ובמדינת ישראל מחירי הדיור בדיוק במשך המשבר הגדול בתולדות הדור האחרון לפחות, הם עלו ב-34%. עכשיו, אם אתם מסתכלים על התמונה הזאת, היא ממש מסתירה את מה שקרה באמת. כי זה בסך הכל איזשהו מדד אחיד על כל מדינת ישראל, והתמונה היא הרבה הרבה יותר מורכבת, כרגיל. זאת למשל דוגמה של עלייה בכל הארץ, זה הקו הכחול התחתון. עלייה באזור תל אביב בגוש דן היא בעשרות מונים יותר, בעשרות אחוזים יותר גבוהה מזה. תשימו לב שתמיד כל האזורים, חוץ מתקופות מסוימות, זזו ביחד. פה פתאום יש לנו היפרדות בין שני הסדרות מאוד משמעותית. אם אנחנו נסתכל, אני אדלג על כל מיני גרפים כי הכנתי די הרבה, אז אם אתם תסתכלו על הבדלים בשיעורי שינוי, שזה המספר באחוזים במחיר הדירה בין אזורים שונים בארץ, אתם תראו שההבדלים הם מאוד משמעותיים. דבר נוסף שאני רוצה להפנות את תשומת לבכם, זה ש-57% בסוף שנת 2010 חשבו שמחירי הדירות ימשיכו לעלות. עכשיו, דובר פה על אמוציות, דובר פה על ציפיות, אני חושב שיש לנו פה בעיה, בראש ובראשונה, זה נכון שבעיית טווח ארוך היא בעיה של היצע קרקעות, ונכון שהעשור האחרון התאפיין בתת היצע קרקעות ותת פיתוח, אבל זה היה נכון גם ב-2009 וגם ב-2008 וגם ב-2007, אבל לא קרה כלום. פתאום ב-2009 צצו דברים. מה שקרה לפי הניתוח שלנו זה שב-2009 צנחו תשואות ואלטרנטיבות להשקעה בכל השוק המניות, פתאום נהיה מאוד לא אטרקטיבי כי הדברים התחילו לרדת במקום לעלות, וריבית ירדה לרמות שלא כדאי ללכת לבנק בכלל להפקיד את זה, כי זה פחות או יותר שום דבר. אז אנשים התחילו לחפש דברים אחרים, ופתאום יש פה הזדמנות לקחת משכנתאות בריבית משתנה מאוד מאוד זולה, ואז אנשים פשוט שכחו שיש דברים כאלה כמו מחירי דירות שיכולים לרדת. פתאום אנשים מתייחסים לדירה בודדת באזור כלשהו בתור נכס בטוח, ומשקיעים בה בתשואות של 3%. כמובן בציפייה שהיא תעלה בשיעורים כאלה. עכשיו, יש פה איזושהי בעיה שקבלן, אי אפשר לשכנע אף קבלן במדינת ישראל להשכיר דירות. ואז הקבלן הזה מוכר דירה לפרט, ופתאום הפרט הזה נהיה מומחה לנדל"ן, וקונה את הדירה להשקעה ומשכיר אותה.
יש פה משהו, אם לקבלן, שכדאי לו להזכיר, שיש לו הרבה יותר יתרון, כן, להזכיר את הדירה בכמויות, יש לו את היכולת לתקן אותה, לטפל בה וכן הלאה, אי אפשר לשכנע אותם, צריכים לתת להם תמריצים אדירים. בכל העולם, מי שמזכיר את הדירות זה חברות, זה לא פרטיים. אצלנו זה מוזר, יכול להיות שכדאי לחשוב על הנושא הזה, אולי יש פה איזושהי אופוריה. כמובן שגם טיפול מיסוי בנושא הזה הוא גם לא מפריע, כי אנחנו משום מה נותנים לפרטים תמריצים אדירים להשקיע בדירות. אבל עם כל העניין הזה אני אדלג, בוטום ליין הוא בעצם שיש לנו בעיה בדירות מסוימות באזורים מסוימים, בעיקר דירות להשקעה, שזה דירות קטנות, שלפי דעתנו הערך שלהם הוא יותר מדי גבוה, כדי להצדיק את המחיר שלהם יותר מדי גבוה כדי להצדיק את הערך שלהם. אבל בואו נצא לשנייה. בגדול, באזורי הביקוש יש לנו בעיה, בואו נקרא לזה מרכז, שההיצע של הקרקעות הוא מאוד נמוך יחסית לביקוש. הרבה מאוד אנשים רוצים לגור בירושלים, בתל אביב, באזור השרון וכן הלאה, ויש מעט מדי קרקעות, ולעומת מקומות אחרים בעולם, איפה שרוב הקרקעות הן פרטיות, או רוב הקרקעות הן שייכות למדינה, המדינה פשוט עד עכשיו הייתה תקועה בבעיה של מנהל מקרקעי ישראל, שעסק בהמון המון דברים אחרים. עד לפני שבועיים הדבר הזה הוסדר, ואנחנו מקווים שמנהל מקרקעי ישראל עכשיו יעסוק אך ורק בשיווק דיר של דירות. הייתה רפורמה שראש הממשלה הציב אותה בראש סדרי העדיפויות שלו בתחילת הקדנציה, ואכן סוף סוף זה קרה, ואני חושב שצריך לברך על זה. אנחנו נראה עכשיו, ירום, שהיה פה עד לא מזמן, יהיה לו תפקיד מאוד ממוקד ומאוד ברור. אבל עדיין, בטווחים קצרים, יש לנו כמויות קרקעות. מה שההצעה, בעצם פינוי בינוי, או מה שאפשר גם לדבר עליו כהתחדשות עירונית, מדבר עליו, אומרת דבר מאוד פשוט. יש פה קרקעות מאוד מאוד יקרות שלא מנוצלות טוב. אוקיי? אם אנחנו נתנצל אותם יותר טוב, נוצר ערך, והערך הזה צריך לחלק בין כל השחקנים, בעיקר בין אלה שיש להם את הזכות וטו על התהליך. והתברר שיש הרבה מאוד שחקנים שיש להם זכות וטו. עכשיו, איך אפשר להגיד שאם אתה לוקח את זה והופך את זה לזה, מי יכול להתנגד לדבר? התברר שיש הרבה מאוד אנשים שכן מתנגדים, מסיבות, לא מסיבות שהם לא רוצים לעבור מכאן לכאן ולקבל עוד דירה אולי בית או זה, אלא בכל מיני מקומות רוצים אולי לקבל יותר, או אולי חושבים שזה לא מספיק גבוה ושיכלו לקבל אולי 6 מגדלים במקום 3, או שהעירייה בכלל לא רוצה לא 3 ולא 6, אלא רוצה חצי מגדל וזה לא מספיק, או שהתכנון בכלל מחליט שהאנשים האלה, אלה שעברו לפה, קיבלו יותר מדי וזה לא פייר, וכן הלאה וכן הלאה, ואני יכול ללכת. אז נשאלת השאלה, איך יכול להיות שכזה דבר של win-win שאנחנו הראינו, איך הוא לא מתקדם? אז פה נאמרו המון דברים בנושא הזה, אני לא רוצה לחזור על זה, אבל התהליך הוא מורכב, והצלחת הפרויקט היא תלויה בכך שהמון אנשים יקבלו החלטות בטווחי זמן קצרים וביחד, מתואמות. זה בדרך כלל קשה, אוקיי? במיוחד במדינה הזאת. ויש לנו נטייה לא להסכים אחד עם השני. והקנייה, מה שהחוק בעיקר מטפל היום, ואנחנו מאוד מאוד, מאוד מאוד מקבלים את העיקרון הזה, הוא בעצם שאנחנו צריכים להסדיר את הזכויות של התושבים ולתת בעצם היזום לתושבים. אבל אנחנו חושבים שזה לא מספיק. ונאמר פה, הרבה דברים נאמרו פה לכיוון הזה, אנחנו חושבים שצריך לקחת גישה פרויקטלית. ופה אני קצת, אתה דיברת על פרויקט לעומת הראייה הגדולה. אני מדבר על הפרויקטליות של הראייה הגדולה. זאת אומרת, אנחנו גם את הפרויקטליות של, צריך להסתכל על הראייה הגדולה כפרויקט. והפתרונות שמתאימים
מקומות מסוימים לא מתאימים למקומות אחרים. לכן צריך להיות פה איזושהי פעילות של ממשלה שהיא פעילות יזמית. Okay? יזמית אבל בראייה כוללת. Okay? שהיא מאפשרת, היזום הזה מאפשר ליזמים ולתושבים ולעיריות ולממי לכולם להתקבץ ולעשות דברים שצריכים לעשות על מנת שהדבר הזה יצא לפועל. ולכן תפקידי הממשלה, כפי שאנחנו רואים את זה, הם בעצם להגדיר את כללי המשחק ותנאי המשחק. א', אנחנו צריכים לתת תמריצים מספיקים לרשויות מקומיות, דובר על זה, אני לא אחזור על זה. צריך ליצור היררכיה ברורה בין תוכניות ממשלתיות, כמו למשל תמ"א 38 לעומת התחדשות עירונית, יש מקרה מפורסם בירושלים, שאפילו היה בעיתון, שחצי מהבניין רוצה את זה, חצי מהבניין רוצה את זה, ואף אחד לא זז לשום מקום, והם יושבים, כל אחד חושב שהוא ינצח. חייב להיות מנגנון ברור ומהיר, הדגש הוא על מהיר, לפתרון בעיות, ועוד פעם, דובר, הוא עד דיבר על זה ואני לא אחזור, וצריכה להיות בהתאם למדיניות יעדי הממשלה, כי אנחנו פה מקבלים, אני מדבר מנקודת ראות של פתרון בעיית הדיור באופן כללי, כבעיה מקרו-כלכלית, כי יש לי מזה כל מיני דרך אגב, בעיית הדיור היא לא רק בגלל שאין לאנשים דיור, אלא בגלל שמחירי הדיור עולים למשל, בנק ישראל מעלה ריבית, בנק ישראל מעלה ריבית, יש לנו תנועות הון לתוך המדינה, הוא מתחיל לקנות אותם, אנחנו מפסידים כסף, זאת אומרת, יש לזה גם השפעות מאוד מאוד משמעותיות למקרו-כלכלה, שאנחנו לא שמים לב אליהם ביום-יום, אבל בסופו של דבר הם משפיעים על כולנו. אבל יש פה את ההיבט השני שדובר עליו יותר, בכמה דוברים לפניי, שהוא בעצם מדיניות חברתית, ולכן כמדיניות חברתית מאוד חשובה, כי בעצם איפה יש ניצול לא יעיל של קרקעות, בדרך כלל באוכלוסיות יותר חלשות, כי בסביון אף אחד לא חושב שצריך לעשות התחדשות עירונית, כן? אף אחד לא ייתן לכם לבנות שום דבר, כי ערך הקרקע הוא ממוקסם. זה במקומות יותר חלשים, ולכן בעצם התוכנית הזאת היא תוך כדי זה בעצם מעצימה אוכלוסיות יותר חלשות. ושם, בהתאם למדיניות יעדי הממשלה, צריך גם לתת תמיכה לפרויקטים שאינם כלכליים, או אולי אינם כלכליים, או כלכליים גבולית. עכשיו, דבר נוסף, אנחנו צריכים לתאם בין המשרדי הממשלה, ומה שסופיה דיברה על מינוי, על תיאום בין המשרדים, בין התכנון, בין ממי, בין משרד השיכון, על מינוי של מישהו שמתאר לכל פרויקט שיש לו איזשהו כתובת אחד וכן הלאה. אלה דברים שהם מאוד חשובים והם צריכים לערב את מערכת תכנון. וחוץ מזה שגם מערכת תכנון צריכה לעסוק בהיבטים תכנוניים ולא לעסוק למשל האם לתת פי שלושה או פי ארבעה זה יותר מדי כי זה נותן לאנשים האלה יותר מדי כסף. זה לא שאלה למערכת תכנון. אם זה יותר מדי אנשים אז מערכת תכנון צריכה להגיד את זה. אם זה לא יותר מדי אנשים זה לא עניין של אף אחד בוועדת תכנון, האם האנשים האלה מקבלים מיליון שקלים, 500 אלף שקלים או מיליון וחצי? זו בכלל לא שאלה תכנונית, לכן לא צריכה להיות. אנחנו, דרך אגב, אחד הדברים שאנחנו שמענו, עשינו די הרבה שיחות עם אנשים מעורבים וגם עם אנשים שעוסקים בזה, ומעניין שכל אחד נתקל באיזושהי בעיה אחרת, מצד תכנון, מצד ממי, מצד עיריות, מצד דיירים, מצד כל אחד יש לו את הבעיות שלו. זה לא מספיק, כל אחד אומר כמובן שזאת הבעיה, הוא נתקל בה או הם נתקלו בה, אבל מתברר שלכל אחד הבעיות הן דווקא שונות, ולכן אנחנו רואים שכדי לפתור את זה, כדי לקדם את זה, צריך לפתור את כל הבעיות האלה ביחד, ולא רק להתמקד באחד. ונקודה אחרונה שהיא מאוד, מאוד חשובה, זה שלאמביציות אין גבול. אוקיי? לערך כלכלי של הקרקע יש גבול, אבל לאמביציות אין. ולכן אנחנו צריכים לתאם את הציפיות של הדיירים ושל היזמים וכן הלאה, למה באמת אפשר להוציא מהקרקע הזאת. ולזה, לצערנו, אין לנו יותר מדי מערכות אימון בין יזמים לבין דיירים, לבין דיירים לבין עצמם, לבין דיירים לבין ממשלה. זאת אומרת, צריך ליצור מערכות, ופה דווקא השמי הזה שהוא יהיה בלתי תלוי ויעבוד אולי
לא יודע, או עבור עירייה, או עבור הממשלה, או עבור, אני לא יודע, איזשהו גורם, לא יודע, סוכנות היהודית, לא יודע, מישהו שמאמינים לו, מאדר טריסה, לא יודע, מה? אבל הנקודה שצריכות להיות אמות מידה שמועברים לדיירים מה סביר, האם העסקה שמוצעת להם היא בתחום הסבירות, אנחנו לא צריכים כממשלה לנהל את העסקאות ולא להתערב בעסקאות הפרטיות. אבל ממשלה צריכה להגיד, כמו שממשלה למשל ברשות ניירות ערך, למה רשות ניירות ערך קובעת מה החברה צריכה לפרסם ומה צריכה? למה בכלל להתערב? שתפרסם מה שהיא רוצה, ואתה תקנה מניות שלה אם אתה רוצה, לא תקנה מניות. לא, אנחנו רוצים לצמצם את היכולת של החברה לרמות אותנו, ואנחנו שמים איזשהם גבולות, אנחנו לא מתערבים בניהול החברה, אבל אנחנו עושים איזושהי תיאום ציפיות בין מה שאתה קורא בדוח של החברה, לבין מה שאתה באמת קורא במציאות. ועדיין יש שם, סליחה, הרבה טווחים. חייב להיות באמת פה תיאום ציפיות מאוד מאוד משמעותי וצמצום של אי ודאות. זה יביא את הציפיות של אנשים לרמות סבירות ויאפשר את הקיום של העסקאות. ודבר אחרון, דובר עוד פעם על הליווי של הפרויקט, כי אנחנו בכל פרויקט יהיו עשרות חסמים, ואנחנו צריכים לפתוח אותם, ולכן אני חושב שצריך לקחת דוגמה ממה שנעשה על ידי משרד השיכון, שיש פרויקטור שהוא בעצם אחראי, לא מטעם של היזם, אלא מטעם של מעין או העירייה או הדיירים, ומלווה את הפרויקט. ולכן הבעיה היא סבוכה, אנחנו לומדים אותה, זה נמצא גבוה בסדרי העדיפויות שלנו, אנחנו משתפים פעולה גם עם משרד השיכון, גם עם ממי, גם עם משרד האוצר, גם עם אנשים מתחום התכנון, ואנחנו נשמח גם לשמוע הערות מכם וגם מאיגוד השמיים. אנחנו מקווים שביחד נוכל לקדם את הנושא הזה הרבה יותר מאשר מה שהוא מקודם עד עכשיו, ותודה לך שרבה.